ובמשך 48 שעות, מרביעי עד שישי, מ9 בערב עד 9 בערב, פירקו לי את הצורה. קילפו ממני את כל הצעיף הישן, הצעיף זה מה שמסתיר אותנו מהאור האלוהי. ניתקו אותו ממני, בתהליך שהיה קשור גם להפעלה ב-DNA, ושל כל הפוטנציאלים הגבוהים והאיכויות האלוהיות שלי. פגשתי את הילד הפנימי, מסע עמוק לתוך עצמי, והוא נמשך 21 יום התהליך הזה, לאורך סוף פברואר ותחילת מרץ. אחרי 21 יום גיליתי שאני חי בלי צעיף. הצעיף הוא זה שיוצר את תודעת הסבל, הוא זה שמסתיר מאיתנו את הפרנה, את האנרגיה האינסופית של האהבה. אז מה קרה? ואז הם אמרו לי, לך תעביר את זה הלאה. אז התחלתי להעביר חניכות אישיות, למלא חברים, למלא אנשים, למי שרצה. כל פעם משהו הסתדר והתארגן ונהיה יותר ברור ויותר מוצק ויותר איך לעשות את זה. התהליך הוא תהליך משולב, יש בו 4 רמות של ריפוי. הרמה המנטלית, שזה קורה דרך הבעת כוונה, רמה רגשית שקורה דרך המפגש עם הילד הפנימי, הרמה הרב-ממדית, שזה עם גופי האור והאישויות שעושות את החיוותים האנרגטיים, והרמה הפיזית עם נשימות ומגע, ושחרור של מה שתקוע בגוף. ואז אני מעביר את זה, ובגלל שנהיה ביקוש מטורף, אז התחלתי להעביר גם לקבוצות. מעכשיו כל סוף שבוע יש, כמעט כל סוף שבוע, או כל סוף שבוע יש 2 קבוצות, גם בשישי וגם בשבת. כל פעם משהו השתדרג שם, אחרי כמה חודשים הגיעה חניכה לשפע, שהיא הפכה להיות חלק אינטגרלי, שבועיים אחרי החניכה הפרנית, ועכשיו הן בכלל משתלבות אחת בתוך השנייה. התדר בכדור הארץ מאיץ עכשיו ברמות על, והשינויים הם מהירים, ובריאת המציאות קורית תוך שניות. אז אני עף על מה שקורה, על מה שיש. שבועיים האחרונים ירדה גם חניכה לאהבה פרנית, שזה עוד סוג, זה דווקא ירד דרך סמדר, לא דרכי, היא חנכה אותי, סמדר אהובתי. ובתהליך הזה מאזנים את האנרגיה הזכרית הנקבית בתוכנו, ועוד מלא הפעלות אנרגטיות שקשורות לשחרור אמונות ישנות וגנים מגבילים וחידוש נעורים בגוף. כל הדברים האלה קורים ב3 החניכות, פרנית, שפע וחניכה לאהבה פרנית. זה כמו שמוציאים מישהו מבית סוהר אחרי 30 שנה או 40, והוא אומר לעצמו, מה אני צריך את זה? אני מכיר את התא שלי, מה אני צריך עכשיו את כל האור הזה? אחר כך מתחיל להגיע השקט והבליס וההתמסרות לחדש. פתאום אנשים מזהים את עצמם, נזכרים מי הם, מה הם יכולים להיות, מה הם כבר, מה המתנה שלהם לעולם, הם מביאים את המתנה שלהם. החניכה לשפע למשל גורמת לאנשים, נפתחים להם ערוצים אדירים, לאו דווקא שפע כספי, גם, אבל שפע של אנשים, היכרויות, עשייה, יצירה, מימוש, הגשמה. אז אני מקבל תגובות מדהימות, יש באתר מלא המלצות. לאחרונה זה נהיה עוד יותר פשוט. התהליך התקצר, הוא נהיה יותר, כן. התהליך התקצר, הוא נהיה יותר מהיר, יותר פשוט, יותר קל. אנשים באים גם יותר מוכנים, אני רואה את האנשים, הם כבר עברו סוג של חניכה לפני שהם הגיעו אליי. הרבה פעמים האמת, האישיות מטפלות במי שעומד להגיע אליי, יומיים לפני שהוא בא, או יותר. ואז אנשים אומרים לי, איך שקבעתי איתך, התחילה אצלי איזו תזוזה, איזו עבודה. וקוראים ניסים, מול עיניי המשתאות, קוראים ניסים מדהימים, ותבניות ישנות ומקבילות מתפרקות, אנשים נולדים מחדש. המציאות הזאת שכתובה באתר, המציאות הזאת של כל ההפעלות האנרגטיות האלה, היא רב-ממדית. היא בכלל אין לה זמן. זאת אומרת, כל הדברים האלה יכולים לקרות בחלקיק שנייה. השעה הזאת לוקחת כי בן אדם יושב מולי, הוא בגוף פיזי, ויש לו מיינד ורציונל, והוא צריך להבין, והוא קצת מספר על עצמו, ואני קצת מסביר. בגלל זה עובר הזמן, אבל באיזושהי רמה רב-ממדית, אמיתית, גבוהה, אלוהית, זה יכול לקרות ככה, בערף עין, בצורה ניסית. ולכן כל זה קורה, כל כך מהר.
אם יש לך קריאה בלב. זה לא קשור למיינד, זה לא קשור לכסף, זה לא קשור למי אתה או מי אני. הלב שלך קורא לך, התאים בגוף מהדהדים, כמו שמישהי אמרה לי, כל תא ותא בגוף שלי קורא לי להגיע. אז, וכמו שאנשים מגיעים ואומרים לי, חלמתי עליך, ובא מלאך ולחש לי באוזן ללכת, ויש לי קריאה פנימית, אז בעיקר תקשיבו ללב. אם הלב שלכם אומר לכם זאת הדרך שלכם, אז בטח יש לנו חוזה נשמתי להיפגש ולעבור את התהליך הזה ביחד.